אני אישית אשרוף פה את המדינה אם אתם לא תעצרו את המתאבד הבא. אני הרסתי את הבית שלי, אין לי בית לחזור אליו, ואתה יודע את זה טוב מאוד סמוטריץ', אין לי בית לחזור אליו, אני ישן אצל אחותי אם חד הורית, כי אין לי לאן לחזור, אשתי לא יכלה לסבול אותי, קורא לי מפלצת. כל האנשים שלנו קוראים לנו מפלצות, כי ידעתם לשלוח ילד בן 19 לקרב, וידעתם שהוא חוזר מהקרב, צריך לבוא ולטפל בו, לא לתת לו כדורים, כמו שאתם מנסים לעשות לכולם. אתם מדברים איתי משפחות שכולות, תראו, יש לכם פה מלאכי הארץ, תסתכלו עלינו. אנשים איבדו את הילדים שלהם, את הילדות שלהם, אנחנו עוד שנייה מאבדים את החיים שלנו. למה? למה אתם עושים את זה? למה? מה ביקשנו? חיבוק? תסתכלו עלינו, תעצרו את המתאבד הבא, מה ביקשנו? תהיו איתנו כבר! כמה שנים אני צריך לבוא לפה? כמה שנים איציק סעדיאן? אתה יודע מה איציק סעדיאן אמר? בטיפול שהוא שרף את עצמו, אתה יודע מה הוא אמר? ששרפתי את עצמי, היה טיפול צעד אחרי צעד אחרי צעד, ניתוח פה וניתוח פה וניתוח פה. לנפש אין לכם את הצעד הראשון אפילו. אין לכם את הצעד הראשון. העיקר לשלוח לוחמים לעזה, לסוריה, ללבנון. למה? למה? כי אחרי זה שתזרקו אותם לרחובות שכירי חרב? למה? זה מה שאנחנו מרגישים מהמדינה. עכשיו אני לא מתבייש על מה שעשיתי, הייתי עושה את זה 20,000 פעם הייתי עושה את זה, ואתה יודע טוב מאוד שכל לוחם היה חוזר על מה שהוא עשה בדיוק אותו דבר. אבל למה אתם הורגים אותנו? את אלה שנלחמו למען המדינה? למה? למה אתם לא נותנים מעטפת למשפחות שלנו? למה? לא רוצה כלום. למה אתם לא נותנים לנו את המעטפת הזאת? כמו שאמרתי, אנחנו בוועדה שהקמנו עכשיו יחד עם משרד הביטחון, שמנו פרק מיוחד לנושא הזה שלכם, של הלומי הקרב, מתוך הבנה, וזה מה שאני רוצה רגע להתחיל. הבעיה הראשונה היא שאנחנו כמדינה, אני לא אומר עכשיו עליי ספציפית, או על... העולם לא עד הסוף יודעים, אמרת קודם שאיציק אמר בצדק, ושמעתי את זה גם ממנו, שבפציעות הפיזיות הרבה יותר קל לטפל. כי הרפואה, גם רואים את זה בעיניים, והרפואה יודעת לתת פתרונות, לא לכל דבר יש פתרון, אבל בסך הכל יודעים איך לטפל.